לאחד הנושאים המרכזיים שמלווים אותנו הבוקר הזה, רצח נשים בידי בנות זוגן, ולא רק רצח, אנחנו שומעים על יותר ויותר מקרי אלימות ודיווחים למרכזי הנפגעות על אלימות בגלל הסגר, בגלל הקורונה. איתנו שתיים, לילי בן עמי, אחותה של מיכל סלע, זיכרונו לברכה, שניים כן, וגם נאור שובל, בנה של אביטל רוקח, זכרה לברכה. שלום לשניכם. שלום. טוב, שניכם הנושא הזה מאוד לא עוזר לכם. לילי, אני אתחיל איתך. את שומעת אתמול על שתי נשים שנרצחות באופן כל כך טרגי, בתוך מספר שעות, מצטרפות לעוד 17 נשים שנרצחו. זה כאילו שהדיונים שאנחנו מקיימים כאן הם דיוני סרק, זה כאילו שהפעילות שאת מקיימת היא כמעט פעילות סרק. הרצח, שתי הרציחות אתמול, אתם כל רצח של אישה, הלב פשוט מתרסק, זה מחזיר את זה. אני עונדת פה שרשרת שאני נתתי למיכל, אחותי הקטנה, ואחרי הרצח הוצאתי את זה מהדירה שלה. הדירה שלה שהייתה זירת הרצח שלה. אני יכולה להגיד לך שמאז הרצח, ניצללתי עמוק לתחום הזה של רצח נשים בכלל, אלימות במשפחה, ומצאתי שהדפוסים חוזרים על עצמם, שאפשר להציל חיים, וגם כל אחת ואחד מאיתנו יכולים להציל חיים. אנחנו צריכים לדחוף את האף, אנחנו שומעים צעקות אצל השכנים להתערב. יש לנו איזה חשד לגבי מערכת היחסים של החברה הטובה, לשאול, להתערב, את טוב לך? את פוחדת ממנו? יש את חמשת תמרורי העזרה בזוגיות, שאנחנו בפורום מיכל סלע מפרסמים, זה באתר שלנו, אפשר להיכנס michalsela.org.il, וזה כמו קיט מציל חיים שכל אדם יכול, צריך ללמוד ולהכיר. אני רוצה לשאול אותך משהו. כל רצח, לפעמים אנחנו אומרים כתובת על הקיר וכולי, השאלה אם כל רצח הוא נמנע. זה כמו שתשתלי עכשיו חיילת 8200 עם כל פיגוע נמנע. זו שאלה, בוא נאמר, אפשר למנוע הרבה מאוד מהרציחות. השאיפה שלנו בפורום מיכל סלע זה 0 נרצחות בשנה. אני מאמינה שליעד הזה אפשר להגיע, אבל אנחנו עוד מאוד מאוד רחוקים ממנו. בכל מה שקשור לאלימות במשפחה, היום מדינת ישראל, זה כאילו אנחנו בשנות ה-50. את יודעת שצו הרחקה לאדם ששופט פסק שהוא אלים נשלח בפקס? יש לך פקס בבית? אנחנו יכולים היום לזהות את התמרורי העזרה לפני הרצח, ללמד את הציבור. אני אתן לך דוגמה לאחד, כי אני יודעת שאין לנו הרבה זמן, אני אתן לך דוגמה לדבר אחד. אם הוא אומר לך שאם תעזבי אותו הוא יתאבד, זה תמרור עזרה מהבהב. ואת בשום פנים ואופן לא להתדבר איתו על פרידה, כי פרידה זה גם הרגע הכי מסוכן שיש. להיפרד מאדם שהוא קנאי ואובססיבי, זה כמו לפרק לבד חומר נפץ. תתקשרי ל-118 מוקד של הרווחה, או אפשר גם באנונימיות, למוקד של למד א', כוכבית 6724, תקבלי ליווי ממומחית אלימות במשפחה. לא לפרק, לא להיפרד מאדם שהוא קנאי אובססיבי. רוב הרציחות נעשות על רקע הפרידה, וזה ידע שכל אדם צריך להכיר. וחשוב מאוד שאת מזכירה את זה. כן, אני רוצה לשאול גם את נאור. נאור, כן. רק נראה, זאת מיכלי. כן, רק זאת תמונה שיוצאת מהתחה שלה. וזאת מיכל, וזה פרפר שהיה תלוי מעל ההריסה של התינוקת שלה, והסמל של מיכל זה פרפר במשפחה. כל שאנחנו רואים פרפר, זאת מיכל. אני רוצה לשאול אותך, נאור, כל פעם אני מניחה שאתה שומע דבר כזה, ועוד בעוצמה כזאת כמו אתמול, זה בטח מחזיר אותך למקרה הפרטי שלך, כשאבא שלך דוקר למוות את אמא שלך. כן, אז אני קודם כל ראיתי אתמול את הכותרת, ראיתי אתמול את הכתבה, במקרה נכנסתי לחדשות, וראיתי גבר רץ ברחוב, וראו אותו עם סכין, לאחר שהוא דקר את אשתו, וזה בדיוק מסוג הכותרות שהיה אחרי המקרה במשפחה שלי. גם להתראיין, אגב, די מחזיר אחורה, אבל חשוב לי מאוד להפיץ את המסר, כי זה פשוט מזעזע לראות כל הזמן את הדברים האלה, ובאמת כל מי שהוא נפגע של דבר כזה, זה בהחלט מחזיר אותו אחורה. תגיד. אני חושב, כן. נאור, חוץ, אנחנו, שוב, אני כל הזמן מדברת על זה שאנחנו מזדעזעים כאן, ואומרים, הכתובת הייתה על הקיר, מחפשים סממנים אצל השכנים. שאלה, חוץ מלהזדעזע, מה עוד אנחנו יכולים לעשות? מה כל אחד יכול לעשות? קודם כל, אנחנו חייבים להעלות את הנושא הזה הרבה יותר בשיח, בתודעה הציבורית נקרא לזה.
מכיוון שהתופעה הזו היא תופעה שמפרקת פה משפחות בציבור הישראלי, יש לה השלכות רחבות. זה לא בן אדם אחד שכבר לא נמצא, אלא אני מכיר באופן אישי משפחות של אנשים שהיה להם רצח במשפחה מהסוג הזה, גם אחרי המקרה שלי אני התחלתי קצת ליצור קשרים עם אנשים כאלה, ואני מכיר נשים שהן מאוימות עוד לפני, אבל שיש גבר שמאיים לרצוח אותן, אני יכול להגיד לך שאין לה, ההרגשה היא שאין למי לפנות. ההרגשה היא שהמשטרה לא פה בהכרח כדי להגן עלינו, שהשופטים פה משחררים בקלות דעת, שבאמת אין למי לפנות. והמעון לנשים מוכות זה לא מספיק, וכל העמותות שכל הכבוד להן שהן פועלות, זה אף פעם לא יהיה מספיק. המדינה צריכה לקחת אחריות, גם לטפל באנשים שנפגעו, והחברי משפחה שנשארו, יש ילדים שנשארים יתומים, יש פה אנשים שבאמת קשה להם לחזור ולשקם את החיים שלהם. כן. אבל בעיקר למנוע את זה לפני שזה קורה. ברור. זה החלק הכי חשוב, שאישה שאומרת שהיא מאוימת, שיהיה מי שיעזור לה, אבל באמת, לא כל מיני... אני רוצה להתכנס גם להצטרף לדברים שנאור אומר. בעצם אלימות כלפי נשים זה התחום היחיד שהוא סכנת חיים ואין בו מניעה. כי קחי כל תחום שהוא סכנת חיים, קחי תחבורה, קחי קורונה, סרטן, טרור, אני יודעת לזהות חפץ חשוד בתחנת אוטובוס, ואני יודעת לאן להתקשר. אבל כשיש צעקות אצל השכנים, אני לא בטוחה מה לעשות. אני אחשוב כמה פעמים. עם הקורונה, כולנו היום מכירים את התסמינים, כולנו יודעים לשים מסכה. אותו דבר כאן, צריך להכיר את חמשת תמרורי העזרה בזוגיות. אם יש אובססיביות, אם הוא קנאי אובססיבי, הוא מפקח על סדר היום שלך, לאן את הולכת, אם היא את מדברת, מחטט לך בנייד, אם הוא אומר לך שאם תעזבי אותו, יקרה משהו נורא, אם את מרגישה את זה בתוכך באינטואיציה שלך, כן. אלה תמרורי העזרה, תפני למומחה, מומחית אלימות במשפחה. אני אתן לך עוד דוגמה, אלכסנדרה, שהמון מהאנשים האלה, כמו אחותי, מיכל, חוותה את הקנאות האובססיבית הזאת, והיא הלכה למטפלת זוגית, כמו הרבה מאיתנו, שגם אני, אם זה היה קורה לי, הייתי הולכת למטפלת זוגית. בישראל, 2020, מטפלות זוגיות ומגשרות ועורכי דין לגירושים, שנמצאים בצמתים האלה, הם לא מחויבים לעבור הכשרה לזהות את התמרורים. המטפלת הזוגית של אחותי הייתה יכולה להציל את החיים שלה, אבל בישראל הם לא חייבים לעבור את ההכשרה הזאת. כמה פשוט להעביר חקיקה או נהלים, תקנות, שכדי לקבל תעודה של מטפלת זוגית או מגשרת, או עורך דין לגירושים, כל המקצועות הללו, גם כן. פסיכולוגית, גם פסיכיאטרית, שיחויבו להכיר את תמרורי העזרה ואז להפנות. כן. הם לא צריכים להיות מומחים, הם לא צריכים לטפל בזה, כמובן. הם לא צריכים להבחן את זה, ולא להמליץ לאישה באלימות להיפרד. צריך להבין שאם תבוא ותגיד לו, אני רוצה להיפרד ממך, הוא יכול להוציא עליה כן. בסכין, כי אדם האלים הוא אובססיבי עליה. זה כמו נרקומן שתקחי לו את המנה שלו, הוא נכנס לקריז, צריך לקבל ליווי. דברים חשובים שאת אומרת, וטוב מאוד שאת חוזרת עליהם כל הזמן. לילי בן עמי, תודה, ותודה רבה גם לך, נאור שובל. תודה, אלכסנדרה. תודה רבה, תודה.